שמי מסודה, בת 74, סבתא לי 21 ילדים וסבתא רבה לשני נינים. ברוך השם. שיהיו בריאים ויהיו לך בריאים. אמן. אמן, אמן. אמן, אמן. כן. אנחנו היינו במרוקו, הייתי בת 16 במרוקו, בכפר שלנו. הייתי בת 16 והתחתנתי שם. התחתנתי בת 16, נשארתי בכפר שלנו עוד שנה. נולדה לי הילדה הראשונה ועלינו לקזבלנקה. בקזבלנקה נשארנו שנתיים וחצי בערך. הייתי בהיריון 7 חודשים וכל הזמן אנחנו במרוקו אומרים, איפה שאנחנו עוברים, אומרים המוסלמים, תלכו לפלסטין שלכם. בכפר שלנו, היתומים המוסלמים, אף פעם לא רוצים שנעלה בכלל, הם לא רוצים שנעבור לישראל. זה כל הזמן לשם. אבל בקזבלנקה, כל הזמן איפה שרואים את היהודים אומרים, תלכו לפלסטין שלכם, זה לא שלכם המקום הזה. וואו. אז אנחנו לא יודעים איפה לעלות. היה סגירה של מרוקו. לא נתנו לישראל, לא נתנו לאף אחד לבוא לישראל. לא נתנו להם. והמלך שנפטר, הוא נפטר בשנת 60. בדיוק שבוע לפני שהתחתנתי. אוקיי. נפטר המלך. ו... כן. מצוין. ובא לבן שלו חסן, שהיינו בקזבלנקה, ואמר לו, תשחרר את התרנגולת מהכלוב. בחלום. הלך לרב של המוסלמים, אמר לו, אני לא יודע להגיד לך את החלום הזה, תלך לחזן של היהודים, אולי יגידו לך את זה. הלך לרב של היהודים ושאל אותו, אמר לו, תשמע, אני חלמתי אבא שלי, בא אצלי, ואמר לי לשחרר את התרנגולת מהכלוב, מה זה? אמר לו, תשחרר את היהודים שילכו לישראל. זה התרנגולים בכלוב, מה אתה תופס אותם פה? שחרר את היהודים, יעלו לישראל. הוא אמר להם, טוב, מה אנחנו נעשה? לא את כולם, לא רוצים ששחרר את כולם. נתן להם חודשיים. נתן להם חודשיים, מי שיצא לתוך החודשיים האלה יוצא. מי שלא יוצא, נשאר. בלי דרכון, בלי כלום. יום אחד ישבנו ככה, בדיוק היה סעודה מפסיקת של תשעה באב. סעודה מפסיקת של הצום של תשעה באב. באו אצלנו הציונים, עם גלימות, עם הכל, פחדו מהמוסלמים שיעירו אותם. ונכנסו לוקשים בדלת, אנחנו אמרנו כן וזה, זה היה בקזבלנקה. אמרו, אם אתם רוצים לעלות לארץ. אמרנו להם כן, לא יודעים אם זה צחוק, אם זה באמת, אם זה... לא יודעים כלום. אמרו להם כן, אמרו, מחר, על הבוקר אתם באים למקום, קוראים לו בבל כביר, בקזבלנקה, להביא את התמונות ולבוא לרשם. אבא שלי ובעלי, צילמו את כולם ולקחו תמונות והלכו לבבל כביר, למקום אחד שקוראים לבבל כביר, שם. לקחו להם את התמונות, אחרי שבוע ימים בדיוק באו, לוקשים בדלת, אם אתם מוכנים, אתם עולים לישראל. אמרנו, אתם לא אומרים לנו כלום, לא הכנו כלום מה לקחת, לא שום דבר אין לנו. אמרו, לא, מי שבא עכשיו בעין הטרנזית מחכה בחוץ. אבא שלי אמר, אתם יודעים מה לעשות, תעזבו את הכל, לא רוצים כלום. בואי נלך וזהו. הייתה לי ילדה קטנה, בת שנתיים וחצי. ובהיריון 7 חודשים. לקחתי את הילדה, לקחתי את הסל, שמתי בו את הדברים של הילדה וזהו. זה מה שהבינו איתם, לא הבינו כלום איתנו. לא הבינו כלום איתנו. עלינו לטרנזית, לקחו אותנו לאונייה. לקחו אותנו לאונייה, נשארנו שם 7 ימים. בתוך האונייה, מקזבלנקה עד לאיטליה. באיטליה נשארנו חודש ימים. חודש ימים נשארנו באיטליה, אני, ההורים שלי, אחים שלי, ובעלי, והילדה, ועוד אנשים אחרים. נשארנו באיטליה, אחר כך הגברים שם כל הזמן בבית כנסית. נשים כל הזמן הולכות למטבח, מכינות אוכל, אנחנו. מכינים אוכל, מכינים הכל. באיטליה.
לקחו אותנו לסיכום השביעית, אני עוד זוכרת שם. היה שם איזה מקום שיש בו קשיר. איפה שיש קשיר שם, לקחו אותנו, ואנחנו עושים גם קניות וגם אוכל. הכל. נשארנו חודש, הגברים אמרו, אתם יודעים מה לעשות. עכשיו אנחנו כולם, אחד מכיר את השני פה. סבתא שלך, סבא שלך, המשפחה של הביתן, כל המשפחה של הביתן. ורבי לוי, זכרו לברכה, הביתן גם כן, משפחה של ביתון, של ראש המועצה, האחים שלו, אבא שלו, אמא שלו, כל המשפחה שלו. ומשפחה של נהורי, וכולם, היינו 28 משפחות. וואו, ביחד? ביחד, כולנו שמה מקזבלנקה עד לאיטליה. אז כל הגברים דיברו ככה, איפה שאנחנו נבקש, איפה שאנחנו נהיה, נהיה כולם ביחד. ומשפחה של הרוש, וכולם היינו ביחד. וואו. אז אמרו להם, בואו ניכנס למשרד ונבקש את זה. נכנסו למשרד וקלו את זה. אמרו להם, סיד, אנחנו נגיד את זה לסוכנות, שאתם מסכימים, איפה שאתם תהיו, כולם תהיו ביחד. ככה היה. הסכימו כולם ביחד שיהיו, איפה שאנחנו נלך, כולם, השני משפחות ילכו ביחד. רצינו לעלות עוד פעם, הייתי בהיריון, אמרתי לך בשבעה חודשים, בואו לחתים אותי לעלות למטוס. כל האנשים בהיריון לעלות למטוס. אבא שלי ובעלי אמרו, תשמעי, אם תעלי למטוס, את לא יודעת איפה יזרקו אותך, איפה יזרקו אותנו. אז את תעלי למטוס, לא יקרה כלום, בואו נלך כולנו באונייה. אמרתי, יאללה, באמת אני אשמע אותם ונלך. בשביל הבת שלי, את מכירה אותם. אשתו של סנדרוסי. כן. הייתי בהיריון בה. וואו. כן. וחתמתי שאני לא רוצה לעלות למטוס, ואני עולה באונייה. עלינו באונייה, הגענו לחיפה, חצי שעה לפני כניסת שבת. הביאו לנו לשבת אוכל, הביאו לנו הכל, נשארנו באונייה עד מוצאי שבת. מוצאי שבת הביאו את האוטובוסים, בלי נראה, כל אחד שבא, בא עם משפחה. ארבעה ילדים, חמישה ילדים, שני ילדים, כל אחד עם בא. אמא שהוא בא, ככה. כל המשפחות עם ילדים, לא באו לבד. הביאו אשתי אוטובוסים. אנחנו כל הלילה באוטובוס, אומרים, לא רואים כלום, רק הערים. אין מה לראות. רק הערים וגבעים, אין מה לראות, לא חשמל, לא כלום, כלום, כלום מה לראות. בדרך גם. האוטובוס, האוטובוס מפחיד הכול. ואנחנו באנו מרוקו, מרוקו היה שם, בגזר מרוקו, משהו טוב. היה טוב, לא סתם. היה כמו תל אביב, כמו באר שבע עכשיו, כמו הכל. כל הזמן ששואלים את הנהג, מתי נגיע, אומר לנו, עוד נסע, עוד נסע במרוקאי. עוד נסע, הנסע הזאת, לא רוצה לגמר. הגענו לירוחם, בארבע בבוקר. בארבע בבוקר הגענו לירוחם, אין מה לראות. לקחו אותנו למעברות, לא מצאו כלום, הכל מלא. הכל מלא שהגיעו לפנינו, לקחו אותנו לגבעה. לקחו אותנו לבלוקים בגבעה, רק הקירות בניים לגבעה. לא רצוף, לא מים, לא חשמל, לא כלום. לא דלתות, לא כלום, כלום, ככה. רק את הקירות בניים וזהו. הכניסו אותנו לשם, לא ישנו, לא כלום. כל החודש הביאו לנו מחלית של מים לבחוץ, לקחת מים. חשמל היינו מדליקים, הנה נרות, הנה פטיליות, הנה, הכל. לא השארנו מה עברנו. קמנו בבוקר, מה תראי בגבעה? הרים, גבעות, אין מה לראות, אין. מאיפה לקנות משהו? כלום. נתנו לנו, בטובוס שהיינו, נתנו לנו איזה סמיכה שחורה שאומרים סמיכה שוכנות. נתנו לנו בקבוק טי ועשר לירות. זה מה שקיבלנו באוטובוס, שיש לנו. כדי להסתדר עם זה. כדי להסתדר כמה ימים. לא קיבלנו כלום. וגם לא היה כלום. גם את העשר לירות האלה שיש לנו, אין לנו מה, איפה לקנות כלום. הייתה צורחן יפו שקר בחומר, של הביתן, שם היה, לבד. יש שם בשר, דגים, קניות, בגדים, ירקות, הכל בחנות אחת. הכל בחנות אחת. אין לך מאיפה לקנות, גם אם יש לך כיסא. אין מאיפה לקנות, כלום. כלום. הגענו כל החודש ככה.
בסדר. כל החודש אין מאיפה לקנות כלום. וגם אנחנו על החול, בלי מים, בלי חשמל, בלי חלונות. ככה נשארנו כל החודשים. עד ערב ראש השנה. תראי מה זה, 150 לחודש אלול, אנחנו שמה, עד ערב ראש השנה, בלי מים, בלי חשמל, בלי חלונות, בלי דלתות. ככה זרוקים. עד שהתחילו לעשות לנו רצוף, מעבירים אותנו מחדר לחדר. מגומרים את החדר הזה רצוף, מעבירים אותנו מהחדר הראשון. לחדר הבא. מים מביאים מבחוץ. מחלט של מים בחוץ. לוקחים סיר, מביאים מים מבחוץ. גם סירים לא היו. נתנו לנו איזה משהו קטן כזה, זה מה שיש לנו. הכל השארנו ובאנו בלי כלום, כלום. באנו בלי כלום. באנו בלי כלום. זה הפתעה, שבוע ימים אין בה כלום. אפילו לא ידענו אם נלך או לא. אחר כך הגענו נגיד מוצאי שבת, יום שלישי כבר חילקו את כולם לעבודות. באמת, כל הגברים שלחו אותם לסיבי דימונה, קיטן דימונה, משרד הביטחון. נשים גם כן שלחו אותם לעבודות. אני שלחו אותי לשדה בוקר. איך שהגעתי יום מוצאי שבת, השארתי את הילדה עם אמא שלי, הלכתי לשדה בוקר. עבדתי שמה 4 שנים. אוקיי. 4 שנים במטבח, איפה שבן גוריון. וואו. עבדתי שם איפה שבן התחלת גוריון. התחלת בהיריון? אני בהיריון, הייתי עוד 3 חודשים פה, אחר כך ירדתי. אבל איך שהגעתי, כבר התחלתי לעבוד. והגענו ב-24 לשמיני, לפה, וילדתי את שולה רק ב-14 לחודש. אז התחלתי לעבוד בשדה בוקר, עד שכבר ילדתי, ועוד פעם חזרתי לעבוד. חזרתי לעבוד שם, הייתי מכילה ארוחת בוקר לבן גוריון, כל בוקר 4 שנים. איזה יופי. מסעודה, תכיני לי. חביתה, פרוסת עגבניות, פרוסת מלפפון. זה מה שיופי. בא יש לו איזה חדר שם של חיות. כל בוקר בא לראות את החיות, לתת להם לאכול וללכת. ואוכל והולך. כל בוקר. משהו. אז היינו ככה... אם אני אספר לך את כל הסיפור הזה... חופשי, מה שאת רוצה. אני פה כדי להקשיב. אז הגענו, אמרתי לך, בא לעובד בסיבי דימונה, עבד 11 שנים בסיבי דימונה. אני עבדתי 4 שנים בשדה בוקר, וקרה לנו מקרה שהילדה הראשונה שהבאתי ממרוקו, הייתי בהיריון ביפה, והייתה חולה. היה לה דימית, ועברה והכל. אחר כך החום נשאלה. היה לה חום גבוה, 21 יום בבית חולים בבאר שבע. ו-11 יום, בדיוק ערב סוכות, לקחו אותנו להדסה בירושלים. נשארתי שם עד יום אחרי סוכות, ונפטרה. כשנפטרה, אני כבר עזבתי את העבודה, בא לי לא רוצה שאני אעבוד יותר. אחרי... עד כמה היא הייתה? בת 4.5. 2.5 ועוד 2 פה. כן. ונפטרה לי. אחרי זה הייתי עוד פעם בהיריון ביפה 6 חודשים, אני חושבת, כן. אחרי זה נולדה לי יפה, ישבתי כבר בבית, לא הלכתי. בא לי לא רוצה שאני אעבוד. אמר לי, כלום, תשמרי את הילדים, מה שיש לנו לא חד. היה בשנת 66, בשנת 67 הייתה מלחמה, נכון? 60 ימים. הוא היה בעבודה, והייתה זעקה שהייתה מלחמה, ולקח איזה, היה מטעתי, לקח מטעתי ונפל עליו כל הברזלים בעבודה. שברו לו 2 רגליים, לבעלה. נשאר איזה 8 חודשים, 8 חודשים עם הגיריס. בבית. בבית. והייתה מלחמת 6 ימים. ואת היית עם תינוק כבר? והייתה עם תינוקת. עם תינוקת, כן. והאם שולה עוד הייתה בת 2 ומשהו כבר. והוא היה עם גיריס בשתי רגליים שלו. לא היה אפילו מה לאכול. אני לא עובדת, הוא לא עובד.
ואנחנו לא יודעים את החוקים של ישראל, לא יודעים כלום. החפל התעבר, היה לי כבר, אחרי שהיא היה כבר בגיבי, זה 8 חודשים, נולדה לי יפה, הוא לא עובד כבר, נולד לי שימון, לא עובד כבר, היה בבית. נולדה שימון, הוא לא עובד כבר, היה בבית. איך הסתדרתם? ככה, לא הסתדרנו בכלל. אין מה להסתדר. אין מה להסתדר. היה לו 600 לירות למבטחים. כל חודש מוצאים לו 100 לירות. 100 מבטחים. זה מה שאכלנו כל הזמן. כן. ואני לא עבדתי. לא רוצה שאני אעבוד. והילדים כולם קטנים. ילדה שושי. וכבר הגענו שנת 74, אמרתי די, אני לא יכולה יותר, הלכתי לעבוד. ובשנת 64 הוא כבר לא עבד יותר הרבה זמן, כבר לא עבד. שנת 60 שהוא לא עבד, עבד 11 שנים, פחות אפילו. בשנת 74 התעבר מהעיניים, לא רואה. מהמחלה שיש לו בראש, ומכה שקיבל בעבודה. קיבל את המכה בראש בעבודה, ולקחנו אותו לרופא בירושלים, איפה שהוא בריא, היא לוקחת אותו. הייתי משאירה את הילדים עם אמא שלי, והייתי הולכת. לקחנו אותו לירושלים, אמרו, יש לו איזה משהו על המוח שנפל, וזה, מזה התעבר העיניים. 4 שנים התעבר. אחר כך נולדה לי שיטה ונולדה לפני, ונולד לי חיים. חיים נולד לי, היה בן שנה ושמונה חודשים, ואבא שלהם נפטר. היה בן שנה ושמונה חודשים, הוא נפטר בשנת שיש, בשנת 26/6/77. הוא נפטר. אחר כך השאיר אותי עם 7 ילדים בבית. קטנים. קטנים. שולה, הגדולה, הייתה בת 12.5. והקטן היה בן שנה ל8 חודשים. עם מה להתמודד, עם הכל. התחלתי לעבוד בישיבה, איך שהישיבה פתחו אותה, עבדתי שמה. הייתי מבשלת להם. ישיבת הסדר? לא, ישיבה של החרדים. של החרדים, עבדתי שמה, 21 שנה. אחר כך שהייתי לי עם הילדים בבית והיו שעמים לי, לא יושבת בלילות. הלכתי אליהם, אמרתי להם, אני רוצה עוד משהו לעשות. אמרו, אם את רוצה לעשות, אבל בהתנדבות, אמרתי להם, בסדר, אכפת לי. כל יולדת, 3 שבועות מבשלת לי. אוקיי. בישלתי להם כל יולדת 3 שבועות. שמשלתי להם. וכל בית שפרו יביא לי כהן, נתנים לי מפתח, שוטפת, מנקה, מחזרה את המפתח שיהיה לי מרתית לילדים לאכול. וואו. כל מדרגות שיש בלי כהן, שטפתי אותם. וואי. אחר כך, את כל היולדות מביאים לי אוכל לבית שלי, מבשלת כל הלילה. כל הלילה מבשלת להם. באים בבוקר, לוקחים את הסלם של האוכל, ואני הולכת לעבוד. שולחה את הילדים לגן, לבית ספר, והיא הולכת לעבוד. מי עזר לך באותה תקופה? אף אחד. שבא לי נפטר לא הלך ולא על אף אחד, אז הייתי מקבלת קצבת שאירים, קצבת ילדים. הקצבת ילדים פעם לא הייתה כמו היום. עד שלא נולדו, 3 ילדים, 4 ילדים, אחר כך מקבלים 60 לירות. זה היה הרבה? אז היה הרבה. היה ממה לעשות קניות, כן. לא כמו היום 60, מה אתה עושה בהיום? כן, נכון. מי היום אין לך מה לעשות בו? פעם 60 היה טוב. היה הכל זול. היום הכל יקר. נכון. אין לך מה לעשות גם במיליון. כלום, באמת. אנשים שמקבלים אפילו יותר היום אליי מה לעשות בזה. נכון.
יוקר המחיה קשה. אז זהו, אחר כך ברוך השם התחילו ללמוד הילדים, גמרו את הלימודים של בית ספר. שולה גמרה את הלימודים של בית ספר, הלכה לביקור חולים, למדה אחיות. אוקיי. שושי גמרה את הלימודים, לקחה אותה שולה, גם היא למדה אחיות. יפה הלכה לצבא, מהצבא, מכירה את בעלה גם כן, התחתנה, נולדו לה שני בנות, ואחר כך למדה עורכת דין. וואי, ברוך השם. כן, ברוך השם. ברוך השם. כן. סימה גם כן, גמרה ללמודים, הלכה ללמוד בסדרות, בכל מקום. למדו כולם בכפר אליהו, באורח חיים, בנתיבות. אחר כך כל אחד לקחה את עצמה בידיים, והלכו ללמוד במקום שירצו. אז כולם ללמוד ברוך השם, שולה ושושי אחיות. יפה, עורכת דין. סימה, איך קוראים לו? גרפיקה. חיים, קוראים לו מהנדיס בניין. יפה. שמעון, לא יודעת, מהנדיס של מחסן, משהו, מחסני, מחסני טוב. עכשיו הוא עובד גם באגיס, ברוך השם, תודה לך. ברוך השם. כן, בטח. ופני, פני הלכה לצבא גם. אוקיי. גמרה את הצבא, עזבה את ירוחם. הלכה לתל אביב ללמוד. היה שם איזה כניס של האנשים שלמדו, ששלח צ'יץ, זכרו לברכה. אוקיי. הרשם היה של תל אביב. כן. שלח לאיזה לימודים בחוץ לארץ. וכולם חזרו ועשו את הכניס טוב לכניס של, מסיבה של הכניס שלמדו כולם. וואו. אז היה איזה מישהו שמכיר הרשם ואמרה לו, אולי תדבר איתו, שאני גם רוצה ללמוד. הלך אצלו, דיבר איתו, אמר לו, בסדר, תגיד לה שתשב בצד, עד שנגמור ואני אדבר איתה. באמת, הוא גמר את הכל ובא, דיבר איתה, אמר לה, מה מצב בבית, וסיפרה לו, אמר לה, טוב, אני אשלח אותך לניות, שם תלמידי. אמרה להם, לא, זה רחוק לי, אמא שלי לבד, ואנחנו יתומים מאבא, ולא צריכים לעזור איתי מה. אמר לה, תדאגי, אני אלך לאמא שלך עד ירוחם. שלמה לאט. אמר לה, אני אלך עד לאמא שלך לבית, ואני אדבר איתה, ואני אסביר לה שבידיים טובות ותלמידי. כניס. הנה שימה כפלה. אחר כך שדיבר איתה, אמרה לו, בסדר, אחרי זה שבוע הוא בא אצלי לבית. בא לבית, לקחת אותו לבית של שולה, ישבנו שמה, ואני התחלתי לבכות, לא יכולה להיפרד ממנה, ולא יודעת מה לעשות. אמרה לגברת, אין לך מה לדאוג, הייתי למד, הייתי בן אדם, הייתי אימא שוב, ואחר כך אני אחזיר לך אותה. באמת הוא שלח אותה לניו יורק, הוציא למלגות שמה, למדה שנתיים. אחר כך שלחו מישהו גם... מה היא למדה שם? למדה אדריכלות. וואו. למדה אדריכלות. ו... כן, ואחר כך שהיא בעלה, שלחו אותו גם מרמלה ללמוד, אמרו לו, בואי ניקח אותך לבחורה, שהיא תעזור לך. שלחו אותו לפני שהיא תעזור לו. הכירו אותה והכירה אותה, אחרי חודשיים באו לישראל, עשו תאריך לחתונה. איזה כיף, ברוך השם. כן. וואו. עכשיו ברוך השם, יש להם שלושה ילדים. חודש הבא תעבור לפה, תעשי תאריך לבר מצווה לילד הגדול. תעשי בר מצווה פה. הילדים שלך הם פה? נשארו בירוחם? נשארו בירוחם שמעון, שושי ושולה. סימה הייתה פה, אני אז דיברתי לבית פה. אני הייתי גרה למעלה. ואחר כך שסימה היא גרה פה, בבית פה, לידי. עכשיו יעזבו לקיבוץ, כבר 3 שנים. כן. וחיים בדימונה, ויפה בתל אביב. ואני בניו יורק, עד עכשיו. כבר 16 שנים. יפה מאוד. כן. יפה מאוד. העלייה זכורה לך כחוויה חיובית? מה? אוח, העלייה. העלייה עצמה. מה שעברנו פה? כן. שעברנו פה לא טוב. לא טוב. הגענו לפה. יאללה, עכשיו סיפרתי לך כל זה על עצמי רק. העלייה שעלינו לפה, אמרתי לכן, אין לי איפה לקנות כלום. הבנק היה
אם את מכירה את הצל שצמוד למועדון של הקשישים, שם היה בית ודואר, ביחד. אוקיי. דלפק לדואר מפה, ודלפק לבנק מפה. אותו חדר. עשו מחיצה. זה מה שהיה לנו. לא היה קולנוע, לא היה סרטים, לא היה... כלום בירוחם לא היה. כלום. האוטובוס בשיש בבוקר. את לא זוכרת את זה, את לא יודעת אפילו, נכון? אוטובוס בשיש בבוקר. אם ברח לך אוטובוס בשיש בבוקר, את נשארת בירוחם. את מגיעה לבאר שבע. עובר לך אוטובוס ב-12, חזר לירוחם, את נשארת בבאר שבע עד 6 בערב. יו. אין לך אוטובוס מה לחזור. אין לא מוניות, לא רכבים, כלום. אוטובוס אחד ביום, ב-6 בבוקר לבאר שבע. מבאר שבע לירוחם, ב-12. עוד פעם ב-12 לבאר שבע, ב-6 בערב לירוחם. בדרך דימונה, לא בדרך הזה. כל הסיבוב דימונה, ועל כל אחר כך מגיעים לירוחם. היה, מה אני אגיד לך, הגענו לירוחם, סבלנו, מאוד סבלנו. כן, אם רוצים את הקניות טובים, אז נוסעים עד לבאר שבע. אבל צריכים להתעכב כמעט כל היום. מי שיש בבוקר עד הערב שם. אם עבר לך אוטובוס בשיש בערב, את צריכה לחפש אם יש לך משפחה. לבאר שבע איפה לישון. אין במה לחזור. אין, אין. עליתם לבית הזה ישר עלית? לא, הייתי בגבעה. בגבעה? בגבעה שנתיים וחצי. אחר כך הלכתי לשיקום מבין עוד פעם שמה. עד לפני 13 שנים באתי לפה. הבנתי. היה קשה מאוד. לא פשוט בכלל, זה נשמע... קשה, קשה מאוד, מאוד קשה. מי שאין לו כוח של ברזיל לא יגור בירוחם. אבל עכשיו, ברוך השם. עכשיו כל אחד שיכול לבוא לירוחם לגור, יכול לבוא. כיף למי שבא עכשיו. יש דירות, יש עבודות, יש חניות, יש הכל כיף בירוחם עכשיו. נכון. בירוחם עכשיו. נכון. אבל בזמן שלנו לא היה כיף, לא היה לנו כלום. גם עבדנו והיה כסף, אין לך מה לקנות. את הולכת למקולת, את קונה וגרם, 100 גרם, 200 גרם. אין לך קילו. בעל משפחה מה יאכל, אם לא יקח לפחות עוף שלם או שתיים. היה לוקחים חצי עוף. מה יאכלו בו? לוקחים בשר, צריכים חצי קילו. בטח. כלום. לוקחים, כל מה שלוקחים צריכים במשקל, מה שיספיק למשפחה. לא מה שיספיק למשפחה גדולה, קטנה. כן. הולכים לקנות לחם, אין לך יותר מלחם אחד לקחת ביום. אין לך. כל מה שאת הולכת לקנות, אין מה לקנות. אין. מכולת, חנות אחד יש. איפה שקל בחומר, זה מה שיש. זהו. לא פשוט. לא היה כלום. לא היה כלום. עד שזרד, אם את לא זוכרת לרוחם. זרד בנה מחסן, איפה שהבלוק הראשון בשעת עולה מפה לרוחם. למעלה. כן. בנה שם המחסן, אחר כך עשה בו ירקות ועופות. כן, הוא היה לפני שהוא היה קטרינג. הוא היה לפני כולם. לפני כולם עשה את זה. יפה. לפחות התחלנו קצת ירקות, לפחות ירקות פירות. ועופות לשחוט אותם ולנקות אותם. זה לא נקי ולא מוכן, כמו היום. נכון. מוכשר, מוכן, הכל. עבדתם קשה. עבדנו קשה מאוד. היה לך קצת געגוע למרוקו? כן, בטח. כן? הלכתי פעמיים. וואי. הלכתי פעמיים למרוקו. הלכנו עד הכפר שנולדנו. והבית שלנו היה עוד סגור, הבת שלה הייתה שנה שעברה עוד פעם שמה, הייתה עושה טיולים, לקחה טיול לשמה, הבית שלנו עוד סגור. וואו. אמרנו להם, למה לא פתחתם את הבית, תגורו? אמרו, לא, אנחנו עוד מחכים לכם שתבואו. כן, יש לי תמונות שלה, רק אם הייתי יודעת שאת צריכה את זה, את מוציא אותם. וואו. יש לי תמונות שלהם, של הדלת עוד סגור איך שהיא, לא פתחו את הדלת, לא כלום. הבית היה סגור. כולו שבור מלמעלה, היה לנו קומה ראשונה וקומה השנייה, וכולו למעלה שבור, והשאיר אותו איך שהוא לא נגע בו. כל הבתים של היהודים סגורים. וואו.
כן, כולם סגורים. אמרו להם, אנחנו נחכים עוד שתחזרו אלינו. מי יחזור אחרי 60 שנה? נכון. בשנה 63 עד היום. 53 כבר. וואו. מדהים. ממש. מה לעשות, עברנו הרבה. עברתם הרבה. עברנו הרבה. אין ספק. ולגדיר את הילדים בכפר הזה היה קשה. עכשיו ברוך השם טוב להם, יכולים, תאמין לי, יכולים להביא ילדים ולגדיל אותם. פעם לא היה טיטולים, לא היה מטרנה, לא היה כלום. היינו תוכן עם אורז לתת להם לאכול. הייתי אצלו את הסולט, מתאגנת אותו לבד שלה עם אותו. לא היה כלום מה לתת לילדים אפילו. לא היה כלום. הייתי לוקחת מחבת, מתאגנת קצת סולד עד שיהיה שחום, אחר כך אני מבשלת לה עם אותו ידייסה, עם חלב. ושהיא טוחנת את האורז, ואחר כך מבשלת לה עם אותו כמו דייסה. ככה תינוקות קטנים? תינוקות קטנים, כן. לא היה מה לתת להם. זה לא כמו היום. היום שיוברים יש להם משהו. טיטולים לא היו. היו קונים חיתולים, משגישים, אין איפה להביש כלום. הייתי חותכת את הסדינים של המיטה על ארבע, מחתים את בעים. כן, ריטה, היה כל זה. כן. זה קשה. היה קשה. זה קשה. שואלת הוא בוכים עליי. כן, היה קשה, קשה לאנשים אז. לא כמו פעם. לא כמו היום. והייתן עוזרות אחת לשנייה? היו עוזרים. היו אנשים עוזרים. אני הייתי גרה עם משפחת הביטן, עמר וכולם. אני עוזרת להם, עוזרים לנו, אחד עוזר לשני. אחד דינו טיטולים, חיתולים, השנייה מביאה לה. אחד הולכת לקניות, השנייה שומרת לה. באמת, היינו כמו אחיות. היינו כמו אחיות כל השכונה. באמת, היינו כל אחיות, כל השכונה. ערב שבת, אבא שלי אוסף את כולם, עם סבא שלך. היה אוסף את כולם ערב שבת לעשות קידוש אצלו בבית. וואו. השבעתי לך, ככה. כן. וכולם התרגלו, משפחת הביתה, משפחה של סנדרוסי שלכם. כן. ואיך קוראים להם, הראש וכולם. אבא שלי, אם לא כולם, מה הם יצאו לעשות קידוש, הוא לא עובר לו. כן. בערב שבת, יום שבת, ככה, ובחגים. בחגים כולנו ביחד. הייתה לנו רחבה טובה בשכונה שמה. שמים את השטיחים שהביאו כולם, חלק הביאו שטיחים ממרוק, אנחנו לא הבינו כלום איתנו. בהפתעה באנו, כלום לא הבינו. מביאים שטיחים, זורקים אותם ברצפה, כל אחד מביא את האוכל שלו ויושבים כולם ביחד. כולם. ביום שבת, ביום חגים, היו חגים ביחד, היה הכל ביחד. כמה ילדים היו אצלך בבית? אצלי אני שלי, שבע ילדים. לא, שאת גדלת. כמה אחים היו לך? אנחנו כמה אחים, היינו 11 אחים. 11, וואו. 11 אחים. שלוש נפטרו לנו במרוקו. כן. ונשארנו שמונה. שני בנים ושש בנות. נפטרו לנו במרוקו, שני בנות ובן. היינו 11. שלוש בנים ועשר, 11, שלוש בנים. כשעליתם לארץ, בנות, כמה כן, עליתם אחים? בנות. אחים שעלינו לארץ, היינו שיש, שמונה אחים. שמונה אחים? כן. אז כבר כולם היו. כל האחים שלך כבר היו. כן. כשעלית איתם כן, לארץ. כן, כולם היו, כבר התחתה, כבר היו גדולים. הגדולה כבר התחתנה אחותי, יש לה כבר שני ילדים. השנייה התחתנה, גם יש לה שני ילדים. אני התחתנתי, יש לי בת אחד. אוקיי. זהו, ועכשיו כולם לא. יפה. כן. מדהים, מסודה. הוא מעבר מאוד, אם הייתי זוכר את כל זה. עכשיו אני מבינה למה אמרתי שאנחנו מפונקים. בבקשה. באמת תודה רבה על הכל. את לא יודעת, לפני חודש סרטה מה היה לי. אנחנו שבאנו באתי עם הילדה. אוקיי. באתי עם הילדה, רק שנתיים לפה, עוד שנתיים ומשהו. לא היו תמונות, לא היה כלום. לא היה כלום. לא היה תמונות אפילו שתלך תמונה שלה. אז הבעל של יפה הוציא שבאנו עולים חדשים, הוציא את האונייה. את רואה מצלמת? בטח. הוציא בה, איך קוראים לה? אני רק הסגורתי, זה עושה חושך. את יכולה להמשיך.
הוציא את האונייה במחשב, שיבאנו. הוציא לו תעודת עולי שלי, הראיתי לו אותה והצילים אותה. צילים את התעודת עולי ולקח אותה, לא אמר לי כלום. אחר כך חיפש עד שמצא את האונייה שעלינו. אוקיי. הוציא את העולים לירוחם. הוא עשה סרטון. הוציא את כל הסרטון של ה... הוא עשה סרטון, יש לו סרטון אם את רוצה. הוציא את כל הסרטון, סרטון של ירוחם שעלינו עליה בשנת 63. וואו. ואת לא יודעת איך שירדנו מהאונייה, והילדה על ידי, וראיתי אותה. אמר לי מסעוד, את מזהה מישהו פה, אמרת אני מזהה את הילדה שלי פה, הנה. את יודעת, כל החודש עבר עליי. מחיתי כל החודש, לא יודעת. עכשיו הוציאו את התמונה שלה, ולא רוצים לתת לי אותה, הנה הציל שולה. לא רוצים לתת לי אותה. למה? אמרו, את מחיתי בלי כלום, בלי שתראה אותה, אם נתנו לך את התמונה שלה, עוד יפגעי יותר. ראית, ראית את הסרטון, נכון שהיא הביא את הסרטון. הביא את הסרטון של כל העולים לירוחם. וראית, הראה לנו את זה, הראה לנו את כל הסרטון, אמרתי לו, הנה הבת שלי. אמרה, את מזהה אותה, אמרתי לה, בטח שאני מזהה אותה, אני זוכרת אותה. איזה יפה הייתה, איזה... היא הייתה בת שנתיים. בשנתיים, והנה, נולדה בשנת 61, ונפטרה בשנת 65, סוף 65. זה לא פשוט. מה לעשות? זה החיים. נכון. כמה עברת? מה אני אספר לך כל מה שעברתי? אני צריך להשיב את יום שלם. וואו. מה לא אהבתי? שאני אגדיל את הילדים. אהבתי בכל מקום שיש. כל מי שיש לו עבודה, אני קופצת על העבודה לעבוד אותה. למה? שיהיה לי מה לתת להם. יוצאים ללימודים, צריכים כסף לאוטובוס. צריכים נעליים, צריכים לקחת, צריכים מה לקחת לשם, הכל, עד שיגמרו לימודים כולם. אמרתי, נשבו, לא ילמדו, כמו אני לא למדתי כלום. בכפר שלנו לא היה בית ספר, לא היה כלום. אנחנו גדלנו ככה, תאמין לי, כמו בדואים. בלי בית ספר בכפר שלנו. אין לנו בית ספר. לא לבנים לומדים בבית כנסת, עם הרב. הבנות עשו להם לצאת. אסור להם לדבר עם אף אחד, עד של המתחתנות, הם לא יוצאות, מהכפר אפילו. לא יוצאות, אנחנו ככה היום. התחתנתי, אני ואחותי, ערב אחד, היא בת 14 ואני בת 16. שלא יישארו בכפר עם המוסלמים. רק כשחזרנו לכפר, אמרתי מסכנים ההורים שלנו, איך גידלו אותנו שם. אנחנו, עוד בירוחם סיפרתי את כל זה, אבל אם תלכי לכפר איפה שגידלו אותנו, תגיד באמת מסכנים איך גידלו אותנו. והבנות לא עובדות, האמא לא עובדת, רק אבא לבד. אם יש בן גדול עוזר לו, אם אין לו בן גדול שיעזור לו, הוא לבד עובד על כל משפחה. עובד מיום ראשון עד יום שישי, חוזר הביתה עם מה שהוא מביא. עוד פעם הילדים צריכים לאכול כל השבוע מה שמביא להם, ועוד אדם סכין יוצא מיום ראשון עד יום שישי. ככה. כל האנשים שבאו ממרוקו ומספרים טוב ואת זה ואת זה, אני ראיתי את מרוקו ויודעת מה זה. באמת. כן. פה ברוך השם לא חסר כלום, רק בריאות. אמן. רק שיתנח קדוש ברוך הוא בריאות לכל עם ישראל. אמן. ולכם ולנו. אמן. זהו. אמן. רק בריאות נבקש. כל השאר בונוס. כל השאר זה כלום. נכון. אם אין בריאות אין שום דבר. נכון. באמת. נכון. אני שוב מודה לך.
באמת תודה. אני נשארתי 19 שנים עם הילדים. 19 בבית? בבית. נשארתי איתם אלמנה 19 שנים. אז כבר גדלו. התחתנה שולה, התחתן שימון, ושושי, ויפה. ארבעתם התחתנו. ברוך השם. אחר כך הקטן הלך לצבא, ופני כבר עזבה הלכה. לא, פני עוד לא עזבה פה, אבל עזבה לי תל אביב כבר. וסימה גם עזבה אותי, נשארתי לבד בבית. שאתי לבד בבית. הייתי שהתעלמתי לו עליכם, הייתי בת 34. בת 34 הייתי. אמא לי 8 ילדים. ונשארתי איתם 19 שנים עד שחיתנתי 4. אחר כך בא לי, יש שכן שלי שהתחתנתי עוד פעם. התחתנתי עוד פעם. אז נשארתי 19 שנים עם הילדים שלי. באיזה גיל התחתנת שוב? בת 50. וואו, ברוך השם. כן, בת 50. אשתו גם נפטירה, והיו שכנים. אחר כך אני עבדתי אצל הדתיים. כל פעם הסעודה הזאת לא ככה, זה לא טוב ככה. ואחר כך הדגישו אותנו. אני לא רציתי כל הזמן, לא רציתי, לא רציתי. 19 שנים ישבתי עם הילדים שלי, אז כבר הייתי לבד בבית. אחר כך הילדים שלי אומרים לי, מה, זה לא טוב, את לבד, וזה. רצו, גם הם רצו. אז אני כבר איתו 21 שנה כבר איתו. ברוך השם. כן, אבל השנה מסכנה חולי גם. וואו. כן, השנה מסכנה חולי גם, אני לא חושב. חולי. חולי, ולא משהו סרטן בהרמונות. הוא החלים? הוא החלים מזה, אבל לא הרגיש טוב אחרי זה. לא הרגיש טוב אחרי זה. עכשיו החלטתי כל השבועיים האלה, תודה רבה לה, למיטה, היא עוזרת לי הרבה הרבה הרבה. באמת. ברוך השם. היא עוזרת לי המון. באמת. ברוך השם. באה על הבוקר כבר, שלחה אותו למועדון. ‫הלכה אותו, שלחה אותו למועדון. ‫ואחר כך היא נעטרה אותו. ‫היה בוקר פה. ‫ברוך השם. ‫באמת, היא עוזרת לי אמור. ‫לא יודעת, אפילו איך להודות לה, באמת. ‫לא מובן מאליו. ‫באמת. ‫לא פשוט. ‫כן. ‫למה אני גם, יש לי עזרה, ‫למה עשיתי ניתוח לב. אוקיי. אז תן ניתוח לב, אז תן ניתוח בגב. וואו. במהלך השנים האלה שהילדים היו קטנים או...? לא. לפני 8 שנים עשיתי ניתוח ללב. אחרי 8 פעמים צנתור. כל פעם התקף, התקף. אחר כך ניתוח. ניתוח לגב לפני 3 שנים. ומה לעשות? כן. בכל זאת אנחנו חיים. חזקה. חזקה, באמת. אם לא הייתי חזקה, לא הייתי עובד את כל זה. לגמרי. באמת. לגמרי. ומה לעשות? ברוך השם, ברוך השם. אין מה לעשות, הנה. עד שיצאתי לפנסיה. קיבלתי קבוצות פה 12 שנה. פה בבית? בבית. קיבלתי קבוצות 12 שנה. ומביאים לי, מביאים לי קבוצות, רק כתורמם לרוחה. יודעים שהיא פה שקט, רק אני ובא לי, מביאים קבוצות שתורמם לרוחה. מביאים אנשים של הצבא גדולים, לא קטנים. ריטה, תביא את התיק שלי, בבקשה, משם. הביאו לי את ה... איך קוראים לו? אסכנזי, שהיה מפקד שלה, שהיה... רמטכ"ל. היא לא מכירה? היה רמטכ"ל בצבא. ואחר כך הביאו לי גם את... כולם באו אלייך פה לבית? כולם פה לבית לארוחת צהריים.
מכון ויצמן, הנה איתי העודה שלי, תראי אותה. כן, שבחוץ, מנת לא, אותי. לא, הנה, פה, פה, הנה. של מכון ויצמן, פה. כן, הנה. של בחוץ, של מראש מועטה, וכל אלה. 62 אנשים הביאו לי של מכון ויצמן. וואו! אמרתי להם, אני אין איפה לשים אותה. אמרו לו, מה, אני אין איפה לשים אותה? הייתי בשליאת. הקראתי בשלי, אז מה עשיתי? וישלתי הכל פה ולקחתי... ככה וישלת לכל כך הרבה אנשים? כן, כן, וישלתי הכל פה, אכלו חצי פה ואכלו חצי אצל ימימה אחותי. מכירה את ימימה עזיס? לא, לא מכירה אותה. היא גרה פה בדיוק כמו לבית שלי. לקחנו 30 אצלה ו-32 פה. וואו, וואו, וואו. כן. היה אצלי אכל את זה, והוא לא... זאת ראש המועצה של מצפה רימון שהייתה איתו. יפה. אני אראה לך את כל התמונות, אראה אותם מה זה תמונות כמו. היה בטח אין לי פה, הנה. הוא בא, הם שומרים לי פה. איזה יופי, איזה יופי. שלא עוד אחד איתו ובא לי יחד. אלה הנכדים שיהיו בריאים. תאמיני, אחד איתו ויבא לי. זאת הנכדה שלי, התחלת השנה שעברה. וואי, וגם עורך הדין. ברוך השם. גם עורך הדין, הבת שלי יפה. איזה מתוקה. זאת שהיא מחוץ לארץ, הנה. פני. עד היום היא בחול? לא. עד היום. וואו. עד היום. הנה, עכשיו הבן הזה, הוא עושה בר מצווה עוד שנה, היא באה לי פה לעשות בר מצווה. ברוך השם. זאת הקלה שלי והבן שלה, נכד שלי. זה מתוקים, זה מתוקים. זה ילדים כפרה מפיר. אני בחנוכה מדליק עם חנוכה מחוץ לארץ. יפה. זה מתוקים. הנה אני בשולה. וזה הנכדות שלי מחוץ לארץ, הנה. הנכדות שלי שלי מחוץ לארץ. איזה מתוקות, איזה מתוקות. הם מגיעים לפה מדי פעם? כן, אכלו פה. לבקר? פה בחודש תשעה. ברוך השם. זה גם הנכד שלי. אוי, איזה מובי. זאת עם דודה שלך. זאת. נכון, סינדרוס עם דודה שלך? ג'וליאט? שרה, שרה. שרה, אמא של החיים. מוכרת לי מאוד. אמא של החיים מוכרת לי מאוד. מוכרת לי, אבל אני לא... שרה, אמא של החיים סינדרוסי. שבת של שולה. סינדרוסי שלכם. סינדרוסי שלנו? כן, בטח. אני לא מכירה. אני צריכה ל... אבל מוכרת לי. כן. הנה הנכדים, יהיו מהנכדים במועדון. איזה יופי. פה במועדון של במועדון, זה, את הולכת? כן, אני הולכת. באופן קבוע? כן, אני הולכת שני ורביעי, ובא לי הולך ראשון, שלישי וחמישי. יפה, יפה. ברוך השם. תודה, תודה, תודה. ושתהי בריאה. אמן. אמן, אמן. עברנו קצת היום.